אז שמענו כל אחד מהסולנים לחוד, והנה הזדמנות נדירה לשמוע קונצ'רטו לשני כינורות, בכינור ובמנדולינה. אז מה בעצם ההבדל? הרי המיתרים הם בדיוק אותם מיתרים בשני הכלים. ההבדל העיקרי הוא שבכינור יש קשת ובמנדולינה אין. וחוץ מזה שאין קשת, זאת אומרת, זה שאין קשת, זה בעצם משפיע קודם כל על אורך הצליל. כינור יכול להחזיק צליל כמה שהוא רוצה. נגן צליל ארוך, גם יכול להגביר אותו תוך כדי. לעומת זאת במנדולינה, זה מה ששומעים. עוד פעם? לא עוזר. אז מה הפתרון של נגן המנדולינה? זה הפתרון בעצם אחת האפשרויות. אבל בואו נשמע רגע את אותה פרזה בכינור ובמנדולינה. אני מתחיל. בסוף הערב נעשה הצבעה מי בעד כינור, מי בעד מנדולינה. אבל עכשיו אני חושב ש... יש פה כנרים, נכון? מי הכנרים פה? יש? כן. אני חושב שכל כנר, כל כנר וכל מי שיש לו ילד או ילדה שניגן כינור, מכיר את הקונצ'רטו לשני כינורות של ויוולדי. קונצ'רטו שמנגנים בדרך כלל בשלבים ההתחלתיים של הנגינה. אנחנו נבצע אותו עכשיו כאן עם מנדולינה וכינור. אני חושב שזו אולי הפעם הראשונה בעולם שהקונצ'רטו הזה מנוגן במנדולינה וכינור.